טוב, אז יש חברים, וברוכים הבאים לעוד סרטון. ניסיתי לעבוד בקופאית בסופר. אז כן, בסרטון הקודם בחלק 1 זה עצר לי באמצע, אז זה חלק 2. אז למי שצופה בחלק 2, אני אומרת מראש שידע ששם לא נגמר הסרטון. אני מעלה את שתי החלקים ביחד באותו הזמן ליוטיוב. ועכשיו יאללה, בואו נתחיל. ליאל? אמה? מה את עושה כאן? מה את עושה כאן? אני באתי לקנות. רגע, ונויה? כן. איזה כיף שאת תהיה הקופאית שלי. תכלס. טוב, יאללה, אני אשלם. טוב, תשלמי. על החלק הזה אנחנו נדלג כי זה ייקח מלא זמן. הנה, חזרנו. אחרי שהיא שמה לה הכל בשקית. טוב, אז איך את משלמת? מזומן. טינטון. תודה רבה, הנה רגע, אני אביא לך קבלה. ובבקשה. ביוש, תוכלי לדבר איתי, תגידי לי. סבבוש, ביי. ביי ביי. שוב פעם. גבירתי, אני מבקשת שתדברי יפה. גבירתי. טוב, די כבר לריב. יאללה, הנה אני אעביר, אני אשלם. סליחה, היא עצבנית. כן, ראיתי. מה ראית? די בנות. לאחר שהיא העבירה הכל מהעגלה לשקית. אשראי מזומן. אשראי. תדמיינו שהוא העביר כבר. תודה רבה על הקנייה. רגע, אני אביא לכם את הקבלה. טוב, יאללה, בואו נלך. כן. רגע, הקבלה, בואו. אנחנו לא צריכים. אתם בטוחים? כן. ביי. ביי. שלום. היי. וואו, מה זה הצעצוע הגדול הזה? זה לא צעצוע, זה סקווישי. מה זה סקווישי? את לא יודעת מה זה סקווישי? כן. סקווישי. אתן מתחילות להפחיד אותי. טוב, אני מעבירה לכם. הנה. טוב, איך אתן משלמות? איך קוראים לזה? אשראי? כן. טוב, זהו. טוב, הנה, קחו קבלה ויאללה. ביי ביי. רגע. סקווישי. תלכו מפה, די, ביי. תקשיבי לי ותקשיבי לי טוב. הבלת אותי, מה קרה? אני רוצה מנהל. רגע, למה? טוב, מנהל. אני אביא לך. מנהל לקופה 3, מנהל לקופה 3. מה קרה פעם? וואו. למה את כועסת? היא לא הביאה לי את הקבלה. מה? אני שאלתי אותך אם את רוצה את הקבלה. נכון, אבל אמרתי לך שלא. אבל אני שאלתי אותך 5 פעמים ואת אמרת שאת לא רוצה. אבל לא ניסיתי להביא לך. גבירתי, זה בעיה שלך. היא ניסתה להביא לך ואת לא רוצה. והנה גם הקבלה. קחי אותה. תודה רבה וביי. אומייגאד! תינוק. ביי. נחשו מה? תתרחקי ממנו. תהי מאחוריי. המשטרה תפסה אותי. את באמת יודעת מה את עשית לו? סליחה, היא נתנה לו את הבקבוק הזה לראש. את כנראה תצטרכי להיות מועצרת. טוב, כמה זמן? 3 שנים. מה 3 שנים? אתה נורמלי? יש כאלה שהם היו כל החיים שלהם, אז תגידי תודה. אני עוד אנקום! בואי. וזה היה כל הסרטון היום. ביי!